כבר עכשיו אפשר לומר בצורה חד משמעית, הם עושים פה עבודה יוצאת מן הכלל, בהתאם למטרות שהגדרנו, להציל חיים, לתת טיפול רפואי וגם לייצג את מדינת ישראל. הבית שלו נהרס, הוא גר בדרמה והבית שלו נהרס. שפג שהוא בערך שבוע 32, שוקל קילו 700, שבעצם נולד כשני מתאומים, כשהתאום הראשון בעצם מת עוד בתוך הרחם. ואני אומר לכם, אני נטול מילים. זה לא מעכשיו. אני נטול מילים מהערכת המצב הראשונה שעשינו בוויסי מול אנשי הצוות כאן. באמת אין מה לומר. אתם לא אנשים שצריך לטעת בהם מוטיבציה. לא צריך לדבר אתכם על כמה זה חשוב. אתם עושים פה עבודה שהיא באמת מופלאה. כל מה שאני יכול לומר, תמשיכו כך. אני באופן אישי מאוד מאוד גאה. כל מה שאני יכול לומר, תמשיכו כך. אני באופן אישי מאוד מאוד גאה.